נתחיל בחדשות, אחרי הפיתות והקצבת הזמן למקלחת, השר לביטחון לאומי איתמר בן גביר מוביל מהלך נוסף לצמצום זכויות של אסירים ביטחוניים. משה נוסבאום, אנחנו עם פרסום ראשון שלך. כן, נציבת שב"ס גדי פרי חתמה היום על צו שבגדול מעביר את עלות טיפולי השיניים של האסירים הביטחוניים אליהם עצמם. מעכשיו הם יידרשו לשלם עבור הטיפול עצמו מראש, הם יידרשו לשלם עבור צילומים פנורמיים, אפילו עבור הכיסא המיוחד של רופא השיניים, גם עבור השימוש בכך יידרשו אסירים לשלם. מדובר בטיפולים השוטפים, לא במקרי חירום. מתברר שעד עכשיו המדינה נשאה בכל ההוצאות האלה, ומעכשיו הכל משתנה. הכל יהיה על חשבון האסירים הביטחוניים, ועל פי הערכה מדובר במאות אלפי שקלים בשנה. השר בן גביר אומר הערב, לאט לאט נשנה את התנאים ונבטל את ההטבות למחבלים. אין שום סיבה בחוק לתת להם תנאים עודפים. תודה רבה, משה.